בהרגשה שלך זה נראה, זה לכיוון הטוב, נכון? לא, זה לי לפה את הדברים שהוא קנה. הפטים והארונות פה, הילד רוצה להכיר הכל. כל הסיפור של יום, הוא ישב על הגלוב הזה, הוא ישב. איתו על זה 4 שנים, זה כל פעם בשיעור, זה שבעלי. מי שמיים, זה הקדוש ברוך הוא לפעמים, צודק על דברים. תראה בזמן נכון לכל דבר. כבר בזמן מתקן נכון שבת. אולי את האנרגיה גדול, לא רואה שם קצת אני מרגיש שזה משפיע, להשפיע את הרזות בחיים. כמה זמן היית בחיים? 7 שנים. זה המיתוג שלנו? או, שילמה. רואה מה זה? מה ישמע? תכיר אותו. כל הכבוד לך. בסוף יש מנהל אותך. הוא מנהל אותי, אחי. תראה איפה לשים את זה? איפה המקום הכי טוב לשים את זה בצד? נטפל את זה מהר. מתנה זה ומתנה אחי. הרעיון ואיך זה נראה. מה לשפר, מה לתת. עכשיו לבד. לעשות מוצאות לך למקום, להעיר, להתעורר מחדש בסוף. אני חייב את זה לפני שהרגשתי שאני לפני גדמות. מיצוי, זה רעיון. צבעים של המכונות, ראית איך שהיא נגלתה? אם אני חייב להוריד קח שתייה. קח שתייה על הדרך. שם גם תודה על הדרך. ניפגש בערב? איזה צבעים מסתבר זהב ונו? צבעים פה. מה היית אומר לך לעשות את הצבעים השליים? לבן? אז, עשה את הצבעים השליים. צבעים. לא? זה מספרה. זה מספרה, אני לא מחפש מספרה, יש לי משהו אחר שאני רוצה לומר. לאיזה? לא. רוגע, שווה, יפה, זה אחרת. זה נותן משהו אחר, כל הספרות זה הכל צבעוני, זה כמו הצבעוני שיש שם. אני לא מחפש, זה כאילו... קצת מהקופסה יותר. עכשיו איזה 3 שעות, עכשיו איזה על שאלות. הוא היה ביקע את הרוב שלי, זה קופסה קטנה. ומקסטון. עברתי גם אני סרט מהילדה שלי. אביה. איפה זה קרה? ברגל. פתחה לי המים והולכים בשבת 6 בבוקר. הכינה לעצמה תה. בת 7. לדרגה ג'. רק ישר לחבר כל מיני שושבים שלי. חבש לה, עשה לה כאילו... טוב, נשמעים לכם המפעלים אותו ישר? לא, אנחנו לא יכולים. לא? מי אמר? לא ללכת.
יצלק. ומיקו, הלכנו לו במוצאי שבת ישר, יש לו איזו משחה מטורפת. הוא עושה לה הכל. יום כן, יום לא הולך חורש, ואז שם למשחה, הוא הולכים אחרי זה שלו, ניסיון לקגל, תראו לעצמי. אתה רואה את זה? שיפור תוך יום. כל האור יצא עליו הראשון, כל המגלה יצא, וכזה, כל ה... יש לו משעה של איך פה עם זה? כן, משהו מחול מטורף. לא ייתנו לך, זה 500 שקל אתה לא תחסק. בסדר? משהו פרטי מזה. זה בשורה. הוא לא לוקח. כן, רק על החומר, 40 שקל. לא, שצדיק, תקשיב, הבן הזה. אמרתי לו, אין, אתה רואה אותו רודף חסד, כאילו בא, עשה אצלנו ישר לא מכיר בזקה, הוא יוצא אחר כך רץ לעזרת אחים, אחרי זה זה אחרי זה. וואי, אתה אומר, בוא'נה, תקשיב, זה כאילו... אנשים קדושים. אני זוכר שהיה את הליגת לפני הלימוד של הדברים שלי, היה את הארץ האלה, והיינו צריכים, מהחברנו לשם, לתוך בור, תוך שיתקלו והכל, זה, והסיבור חבר'ה על המזמן. כל התוכנית. הם בטוחים שיתחו וכאלה. כלומר, אני איתכם על זה גם. אז היה לי הכל שאלה. גם קצת בלמוד? אני אוהב אותו. תטפט עם כל הערות של המטבח ואנחנו לבן. יש לו את זה, אתה יודע, זה העובדים. הציצי, זה... אז אפשר לקבוע לערב חג? כן. למה הסתדרת עם זה? לא יודע, אני לא השתכנעו. אתה רוצה בוא אני אסביר לך את זה פעם אחת, ותראה לך מה זה קל. נראה לך את זה, זה פשוט. הוא רוצה לקלקל אותי כל כך. אני פה מוועד הרבונים, האמת, יאללה, אל תביא לו תעודה. לך זה שירות 100%. שלח לי הודעה פשוט וזה, למתי אתה רוצה? יום שני אחד, נכון? יום ראשון. יום ראשון? כן, נביא ולהביא. קח איפה הטאבלט? קח, תרשום אותו. גם אני בואי בוקר. תרשום אותי גם. תבדוק מה פנוי בראשון. נכנס ליומן גוגל, תבדוק. יום ראשון... מה זה? לא זה. כאילו הבא, או בערב חג עצמו. כן, יום ראשון הבא, ערב חג אני מדבר. יום ראשון, איזה ראשון? כן. בטרם. לא הקרוב, אחר. החג הראשון בלילה? רק בראשון זה תוספת של 20 שקל שתבדוק. בסדר? זה 14? מה התאריך? נגיד, אפקט שיכול להיות מה זה. זה 14, זה. נכון. הנה, זה. יום ראשון, איזה שעה? מה נוח לך בועז? תבדוק מה פנוי שם. לא משנה לי, אני לא מסתוף. כן, גם אתה יכול לצאת לראות, לא נהיה נפקא מינה. מה, צהריים? מה בא לך? או שנוח, תגיד לי. 2, 3? ראשון אנחנו עובדים פה לא נפתור. הבנתי, אז אולי 2 בצהריים ככה, כמו עכשיו כזה. 2, סבבה. בסדר, 2 תורים יש לי. אני והבן. רגע, אם אני רוצה, יש פה 2, לשים 2 ב-2? אתה נכנס לתור אחד, אוקיי?
אתה יכול לעשות אותו בשתיים יש אתה משהו. יכול לעשות אותו בתוך אחד. תעשה אותו ב2:15. אם זה בשבילך? כן. אז לא, קבעת לו. אתה תרשום לך את זה בצד. איפה נרשום לי? הוא צריכים אחר כך. בסדר, תזכור שיש לך כתוב אחד יום ראשון. תזכור שני שקבעת לו טורים. אצלך 2 טורים ו2. בסדר, מצוין. תודה רבה. כמה זה בועז? לא זוכר, כן. 60. 60 בבקשה. נחזיר לך גם בפעם שעברה, גם עכשיו. ממש משמעות. תודה רבה. להתראות. תבורך, הרב נתנאל היקר. תעשה לך קפה. נגיד עם הכוסות האלה, אני מכונת קפה. איך לך מהר? זה שבאיזה כזאת הכי לאט. כאילו הרגיש פעם. כלומר עכשיו אומרים לעשות מתנה ללקוח, עשה קטן כזה, מחזיק מפתחות. זה חמוד, סתם, עם הלוגוים על זה. אתה יכול לבנות אפילו כבר עם לוגו מסובך. בדיוק, כן, הולך שולח לו את הלוגו. הוא עשה את זה עם אורל על המפתח של הבירות, ראית? תשמע, אני עסק פשוט כאילו למיתוג ולזה. עכשיו... אתה רוצה שיהיה פה כאילו, וואי, אז זה לא, אנחנו צריכים... בוא לשבוע הבא אני אעשה לך עכשיו. וואי? עכשיו זה כאן סבבה? וואי, שאלה. נכון שעבר? אנשים עושים? אין לך הרבה, אבל הגיע הזמן. מפחיד הכי רע. חוויה. איזה חוויה מלחיצה. מה לא? כאילו השם שאמרתי בכל התקופה הזאת, אפילו אותך אני חושב שזה נתן לי המון... לא הייתי ניגש אליו אם לא היה לי את השיחות איתך, את כל הזה. אני חושב שזה מה זה חשוב לחברים שנותנים לך עצמה. יש לך את הכוח להתקדם, את החפוף. חברים שמקלישים לנו, ואין דנים. רוב האנשים רוב האנשים. עשו את זה. אתה מחלם את הפס אחר כך. אין לך זה אבל, אם זה קינה ודבר מוציא את האדם מן העולם. ממש מקנא, למה מישהו עוד ספר לא, בן אדם שרואה, יש חברים שרואים לך מתקדם, זה בדרך כלל החברים שהם לא מתקדמים בחיים. התקדמו. יופי, זה הנקודה. הם לא מתקדמים. אם הם לא מתקדמים, הם רואים אותך וואי, אתה עושה, אתה מנסה, אתה יוזם. להשקיע את האנרגיה וניסיון מה, לא? לכן יש לי גם רבי אדנון, אני חשבתי לעשות אולי מפגש שבועי. כל מיני חבר'ה שהם בעלי עסקים, בעלי דברים. כמו באב הממלכות שלהם עושים את זה מפגש של יוצרי תוכן, דוגמה. כל אחד והזה שלהם, אז נותנים רעיונות אחד לשני, בום, זה כוח גם פרסומי. תחשוב שאם אחד יש לו עסק של משהו, אז הוא מביא לו, כל אחד נותן כוח לשני. מה אביעד עושה ביום-יום? יש לו מפעל של תפילים, בתים של תפילים. באמת צריך להגיע לזה, מדהים, ואביעד הוא גם, יש לו מעבר לדעתי, הוא לא מדבר הרבה. כן, מה זה מפעל? מאיפה הוא הגיע לזה בכלל? הוא היה עובד במפעל בסיזנוח, מחסיה סליחה. למד את העבודה. הוא תפס, הלך כאן המכונות, שכר מקום בזכריה, יש לו 5 עובדים. וזה עסק שמכניס כסף מאוד. צריך כוח פיזי לעבודה העבודה הזאת. הייתי עובד אצלו. בחיים, כן? בעומד הייתי הולך לעבוד איתו עבודה. כל פעם שאני רואה שאני צריך להשלים הכנסה או שאני משלם יותר מדי שורמון ואני לא עושים מצליחים בעומד, אני הולך לעבוד איתו. הפסקנו ביחד עכשיו, אנחנו בקשר מאוד טוב. הוא גם מאוד מעצים. כל דבר, כבר מוצא טוב על מצליח. בטח, תוס את זה, תעשה את זה.
אני גם חושב ככה, גם אני חושב ככה, הפוך, כאילו אתה צריך לראות את החבר שלך כדבר שהוא מצליח, זה הצלחה שלך, ככה אני רואה את זה. זה אומר שיש לך חברים מוצלחים. עדיף להגיד לך בסביבה שהיא מצליחה. הצלחה למושג מאוד נורא. אבל לפחות לכם אנשים רצון לעצמי. בדיוק, אנשים בחשיבה חיובית, בחשיבה להתקדם, לגרום מקדם את כולם. אבל כנראה סופרים את הרבה חוכמה. נכון? זה כלים... מה מישהו מתקדם, יותר מדרבן את אותך להצליח. למה זה מוגדר כקנאת סופרים? זה סופר. כנראה אולי סופר שהוא כותב משהו מעלה רעיון, אז שאני אומר לה, אני חשבתי על זה גם לבד לפני. סופרים זה... עדיין לא עשיתי ספר לאור, אבל... יש לך חזון כזה? יש לי כבר ספר כתובים. די! זמן, סוג של מה? על מה? על איזה ספר אחד יש לי שהוא ספר מטה. סיפורים כאילו? ספר, ועוד ספר שספרים קצרים. בארון אפילו 10 שנים יותר. היה לי חלק מהגאולה, זה להוציא את כל המחסנים של הכישרונות שלנו. כן, תמיד, אני חייב עם מוזיקה, אני חייב לעשות את זה. אני יודע, מוזיקה וגם ספר. אתה רואה עליו פעם אחת. אני אקפוץ לך, לא יודע, אני בא לנגן, אני נהנה מזה. שנשב ביחד, זה מחוק יין טוב. יאללה, לא, יין זה טוב, אני רק יין. אני גם רק יין. יין איכותי, שווה הכל. אני בלחמים, בקבוק יין איכותי. הוא זורם? יין צרפתי. אז אתה צריך להיות טוב. כן, מעודכן. אתה יודע מאיזה יין הופתעתי? היוצר? יין פשוט בבסיס שלו, יש לו בסופרים את היין הרגיל, אבל יש להם עכשיו שהם הוציאו סירה, לא פרומיום, הוא עולה 80 שקל, 2020, 24 חודש בחבית. תקשיב, שלטן של אלון, ממש, וואו. אני, ראית לך את הסיבוני? הסיבוני הוא... סיבוני יש לו חנות של משקאות, הוא מסתפר את זה. גם בן אדם שהייתי צריך אותו. חמורה. אבא שלו גדול, יש לו במיאמי, הוא הילדים שלו התחילו להתפרפר, פתח להם פה עסק. מטורף. תכנס שם לחנך, תהנה. יש לו חובב יין, תקנה שם. תראה את המקום, סתם תכיר את ה... בגדלת 3. אין דפק, אין משהו כאן, זה לא שיש לפעמים פה את כל החוקים והכל, אתה יודע. אז פתח להם עסק. פתח להם עסק, הוא יש לו במיאמי, כל המגדי ים, במיאמי, זה המותג שלו שם. יש לו מותג מאוד רציני שם. בחנויות, בחופים. והוא בן אדם, זה עין רע. מעטיפים. אתה רואה שאני בא אליו, מביא לי את כל ההפתעות של העינות. כן. בוא, זה נראה פשוט, אחי, 80, קח איתם. אתה יכול להיגנב, כאילו, אתה אומר, בוא'נה. עוד שתשתה יין ב-300 שקל, זה יהיה פחות כאלה. נכון, יין זה... אני אגיד, זה פסח, אני יודע שאני יכולים לעבוד כאלה, אבל אלכוהול נמוך. שלא ידפו אותך בלגלים. אז כן, אני אוהב לשנות בכוסות, אני משנה, אני מתחיל בעדין, בסוף אני מגח את הכוס הפעם. 14-15 שזה... נסיים את ה... זה תחמוד שרים, תאמין לי. זה יכול להשאיר את המרחים בגלל, אבל... לפסח. זה שאלה, זה תענגול גואל. אני רואה מה יצא בערך סתם בשביל הרעיון. צריך, אז שולחים את זה לעריכה, ואז...